אוקיי, צהריים טובים לכולם. אני מחזיר תרגיל, מה שאני מבקש, לשמור את זה בערימה אחת ולהעביר בצורה מסודרת ולשמור על שקט תוך כדי. מה שאנחנו נעשה היום, עוד חוב קטן מפרק 2 ונעבור לפרק מספר 3, הוא הפרק של צמיחה כלכלית. פרק מספר 2, הדבר האחרון שעשינו זה את המשוואה הזאת של שארית סולו, פירוק מקורות הצמיחה, ואם אתם זוכרים, השארית הלא מוסברת, שאפשר לייחס אותה לטכנולוגיה, אבל למעשה לכל דבר שמשפיע על הצמיחה, שלא דרך הון או עבודה, אפשר לכתוב בתור השארית הלא מוסברת, זה... או השינוי בפריון הכולל, שהתשובה פה תהיה תמיד משהו במספר, באחוזים. הפריון הכולל עלה באחוז, 2%, או ירד ב2%, כמו שראינו בתרגיל, שווה לשינוי בתוצר, אחוז השינוי, שיעור השינוי בתוצר, פחות החלק של ההון כפול שיעור השינוי בהון, פחות החלק של העבודה, פחות שיעור השינוי בהיקף העבודה. כמובן שאפשר היה, אם היו דברים נוספים שאנחנו יכולים למדוד במשק, אז אפשר להוסיף עוד, כל מה שאפשר למדוד. ואנשים עשו, יש המון מחקר שמנסה, אפשר להגיד שאנשים הקדישו את חייהם להקטין את השארית של סולו. אוקיי? להוסיף כל מיני דברים נוספים שאפשר למדוד, כמו הון אנושי ודברים מהסוג הזה, כדי לקבל שארית יותר קטנה. תמיד תישאר שארית, כי את הטכנולוגיה אנחנו לא יכולים למדוד בצורה ישירה. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם, שאפשר להציג את הפירוק הזה, פירוק מקורות הצמיחה, גם ברמה של התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד. לשם כך נשתמש בקירובים הבאים. אז בואו אני אזכיר לכם, K קטן זה K גדול חלקי L, כלומר ההון לעובד. אנחנו יודעים שאם יש לנו יחס K חלקי L, אז השינוי ביחס הזה הוא עבור שינויים קטנים. או מה שיותר חשוב, שההבדל בין השינוי במונה למכנה הוא קטן, עבור שינויים קטנים, אז אפשר להסתכל על פשוט הפרש השינויים. במילים אחרות, אם למשל K גדל ב3% ו-L גדל ב2%, אז בקירוב היחס הון עובד גדל באחוז אחד. זה בקירוב, זה לא מדויק. ככל שהמספרים גדולים יותר, ובפרט ככל שההפרש בין השינוי במונה ובמכנה גדול יותר, הטעות תהיה גדולה יותר. כמובן שאם K ו-L גדלו בדיוק באותו השיעור, אז אתם יכולים לראות שהטעות היא אפס, אין טעות, כי היחס לא השתנה, ובאמת השינוי ב-K פחות השינוי ב-L, שיעור השינוי ב-K פחות שיעור השינוי ב-L יהיה אפס, ובאופן כללי אפשר להשתמש בנוסחה המקורבת הזאת לצרכינו. אז כך או כך, דלתא K קטן חלקי K קטן שווה להפרש בין דלתא K גדול חלקי K גדול פחות דלתא L חלקי L. באופן דומה, התוצר לעובד Y גדול חלקי L שווה Y קטן, יהיה שווה לשיעור השינוי ב-Y קטן, שיעור השינוי ב-Y גדול פחות שיעור השינוי ב-L גדול, בקירוב זה נכון. עכשיו בואו נסתכל על המשוואה הזאת, שכאמור, את זה קיבלנו מתוך זה שעשינו דיפרנציאל שלם, לא היינו צריכים להניח תקל. בתרגיל הנחנו תקל רק כדי לחלץ את החלק של ההון או את החלק של העבודה, כי נתון היה אחד מהשניים, אז אנחנו יודעים שהשני היה המשלים שלו. אם זה לא תקל, אז יהיו פה שני מספרים שהסכום שלהם הוא לא אחד. עכשיו, עבור המקרה של תקל, אנחנו יכולים לכתוב את כל המשוואה הזאת טיפה אחרת. דלתא A חלקי A שווה דלתא Y חלקי Y פחות S K, דלתא K חלקי K פחות 1 פחות S K, דלתא L חלקי L. בסדר? אז כל מה שעשיתי במקום S L, שממילא יצא פה מכוער, כתבתי 1 פחות S K. בסדר? שאלות עד כאן. אם יש שאלה, אז אפשר לשאול אותי. בסדר, אל תשאלו אחד את השני שאלות, הם מפריעים לאחד לשני.
הנוסחה העליונה, זה נכון, זה מה שכתבתי פה הוא נכון באופן כללי, כן? אם יש לנו, אנחנו רוצים לדעת מה קרה ל-Z חלקי X, אוקיי? אז זה יהיה השינוי בדבר הזה, חלקי Z חלקי X, אוקיי? שווה בקירוב לדלטה Z חלקי דלטה, לא, מה אני עושה? דלטה Z חלקי Z פחות דלטה X חלקי X. אוקיי, זה נכון באופן כללי. בדוגמאות הספציפיות שיש לנו כאן, אנחנו מסתכלים על K קטן, שזה K גדול חלקי L, אז שווה השינוי ב-K קטן, אחוז השינוי ב-K קטן שווה הפרש בין השינוי ב-K גדול ל-L. זה כל מה שכתוב כאן. אוקיי, אז בואו נמשיך. עכשיו, תשימו לב מה שקיבלנו כאן. אם אני אפתח את הסוגריים האלו, אז בעצם יש לנו פה SK בסימן מינוס, ועוד SK, SK מכפיל את דלטה K חלקי K בסימן שלילי, אבל הוא מכפיל את דלטה L חלקי L בסימן חיובי, אז אני יכול לכתוב את זה בצורה טיפה שונה, ובאופן דומה יהיה לנו פה מינוס 1 דלטה L חלקי L. אז אני יכול לכתוב את הדברים טיפה שונה, דלטה Y חלקי Y פחות דלטה L חלקי L, זה ה-1 כפול דלטה L חלקי L, פחות SK כפול דלטה K חלקי K פחות דלטה L חלקי L. אוקיי? זה ה-SK שמכפיל פה את דלטה L חלקי L. אוקיי? אז זה רק מתמטיקה פשוטה. כל מה שעשינו זה להניח את הקל ולכתוב במקום SL 1 פחות SK. אוקיי? וקצת טיפה ארגון שונה. כן. לא, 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 SK ו-SL זה החלק של ההון בתוצר והחלק של העבודה בתוצר. S, בקוב דאגלס זה יהיה אלפא ובטא. באופן כללי, SK שווה ל-DY, DK, K חלקי Y. זה הגמישות, או החלק. שוב, זה תמיד נכון שזה הגמישות, וזה גם האינטואיציה או ההיגיון שיש לנו מאחורי המשוואה הזאת. מהו השינוי ב-Y? השינוי ב-Y מוסבר על ידי שינוי ב-K, אבל בהתאם לגמישות, אז זאת הגמישות. במשק תחרותי, הביטוי הזה, שזאת הנוסחה לגמישות, בכלכלה תחרותית, כלומר שהתפוקה השולית שווה למחיר, הדבר הזה שווה גם לחלק ההון בתוצר. כי זה dy dk זה המחיר ליחידת הון, כפול מלאי ההון, זה סך התשלומים להון, חלקי התוצר, התשלומים להון, כאחוז מהתוצר, כשיעור מהתוצר. בקוב דאגלס זה בדיוק אלפא. בקוב דאגלס זה יהיה בדיוק אלפא, וזה יהיה אחד פחות אלפא. אוקיי? אז מה קיבלנו מכאן? הדבר הזה שווה, אני אעבור לכתוב את זה כאן, שתראו, דלטה A חלקי A שווה. החלק הראשון, דלטה Y חלקי Y פחות דלטה L חלקי L, הנה יש לנו את זה כאן, זה דלטה Y קטן חלקי Y קטן, פחות SK כפול הביטוי הזה בדיוק, דלטה K קטן חלקי K קטן. זה סוף הסיפור. אוקיי? בסדר, אז עשינו פה טיפה, שינינו את הסדר של הדברים, וראינו שאנחנו מקבלים פה את השינוי בהון לעובד, את שיעור השינוי בהון לעובד, את שיעור השינוי בתוצר לעובד, שיעור השינוי בהון לעובד. אז זה מה שכתוב כאן. אוקיי? זה מה שכתוב כאן. וזה סוף הסיפור. זאת אומרת, את פירוק מקורות הצמיחה אפשר להציג בצורה שונה. ולומר שהשארית הלא מוסברת או השינוי בפריון הכולל שווה לשיעור השינוי בתוצר לעובד פחות החלק של ההון כפול שיעור השינוי בהון לעובד. בסדר? שתי המשוואות
ייתנו בדיוק את אותה התוצאה. לא בדיוק, סליחה, בקירוב, כי השתמשנו פה בקירוב. האם יש שאלות? כן. פה זה y קטן, כן. y קטן, k קטן. הדבר הזה, החלק של ההון, זה החלק של ההון. זה לא קטן ולא גדול. לא, זה מה שעשינו בשיעור האחרון בצורה מאוד, מאוד ארוכה ומפורטת, בסדר? אז אני רק הזכרתי עכשיו. זה הגמישות, זה הגמישות של התוצר ביחס להון. זה SK ו-SL, זה יהיה אותו הדבר, אבל במקום K יופיע פה L. הגמישות של התוצר ביחס לעבודה. אוקיי, זה משהו שדיברנו עליו בשיעור הקודם. בסדר? שאלות? סבבה. אוקיי, אז אנחנו נוטשים את פירוק מקורות הצמיחה של סולו, ועוברים למודל, למודל הצמיחה של סולו. וסולו על שני, כמובן שהוא פרסם במהלך חייו ועשרות אולי מאות מאמרים ומחקרים נוספים, אבל על שתי התרומות האלו הוא קיבל את פרס הנובל בכלכלה, ותשימו לב שמה שיפה בפירוק מקורות הצמיחה, וכך תראו גם בהמשך במודל, שזה מאוד פשוט, מאוד פשוט, ודווקא לא מפתיע שאנשים בהרבה מקרים מקבלים פרס נובל על זה שהם חושבים על משהו שבדיעבד נראה מאוד פשוט, אבל אף אחד לא חשב על זה קודם, אוקיי? וזה באמת היופי בפירוק מקורות הצמיחה, זה כלי מאוד חשוב ומאוד שימושי, שלמעשה נעשה בו שימוש, לא לדבר, נעשה בו שימוש, כפי שאמרתי לכם, בכל סטטיסטיקה, בכל, לא לדבר שם, סליחה, לא לדבר, אני לא רוצה להוציא אנשים מהכיתה, אז פשוט להתאפק ולא לדבר. גם אם מה שאני אומר משעמם, זה בסדר. מותר לי להיות משעמם, לא חייבים אפילו להקשיב, לא חייבים אפילו להקשיב. אפשר לשבת בשקט, לחשוב מחשבות, לקרוא ספר, אבל לא לדבר כי זה מפריע. אוקיי. אז אנחנו נעבור למודל סולו, אבל לפני כן אני אדבר טיפה על כל הנושא של צמיחה כלכלית. התחום של צמיחה כלכלית הוא למעשה תחום מחקר מאוד מאוד רחב, שאפילו אם היינו מקדישים את כל הקורס לצמיחה כלכלית, היינו נוגעים רק בקצה הקרחון, ולא היינו מסוגלים להקיף את רוב הנושאים הנלמדים בתחום הזה, או הנחקרים בתחום הזה, והוא נושא, לדעתי, אולי החשוב ביותר במקרו-כלכלה, לא רק שאחד החשובים, כי כשאנחנו מסתכלים באמת על השאלות ששואלים בתחום של צמיחה כלכלית, אז השאלות הן מאוד רחבות, ומאוד בעלות השלכות מאוד גדולות על איכות החיים של בני אדם. באיזה מובן? לעומת, נניח, שאלות של מיתון כלכלי. אנחנו נכנסים עכשיו למיתון, אז בכמה התוצר ירד? בכמה התוצר ירד במיתון הגדול של 1930, סדרי גודל? לא, לא 50%, לא, 30. 30 פחות או יותר, אני כבר פעם לא זוכר אם זה, נדמה לי רבע, 25% מובטלים, 30% ירידה בתוצר, אוקיי, שזה באמת מכה מאוד מאוד קשה, ובלי ספק לא משהו שאפשר להתייחס אליו כזניח, וודאי שאם במשק הישראלי אחוז האבטלה יגדל ב-2-3% והתוצר לנפש ירד ב-2-3%, מדובר במשהו מאוד משמעותי. אבל כשאנחנו מסתכלים על השאלות של צמיחה כלכלית, אז אנחנו מדברים לא על פערים של עשרות אחוזים, אלא על פערים של אלפי אחוזים, גם בין ארצות שונות וגם על פני זמן. ולכן באמת דובר פה במבחת סדרי הגודל של ההשלכות של השאלות שעוסקים בהן במחקר על צמיחה כלכלית בסדרי גודל שונים לחלוטין. בגדול, אם הייתי רוצה לכתוב לכם פה את ההיסטוריה הכלכלית של העולם בצורה מאוד מצומצמת, אז הנה ציר הזמן, נניח זה אפס, ואפשר ללכת אחורה כמה שמתאים לכם, זה לא משנה כלום, וזה יהיה התוצר לנפש Y, ופחות או יותר 1,800, ואנחנו בקירוב ב-2000. לצורך פרספקטיבה של אלפי שנים, 2000 או 2008, זה לא ממש הבדל. מה שאנחנו רואים, שזה פחות או יותר מתאר את התוצר לנפש בעולם,
במשך כל ההיסטוריה למעט 200 השנים האחרונות. ואז קורה משהו, אולי מתחיל קצת קודם, ואנחנו רואים שהתוצר הממוצע בעולם מתחיל לעלות ועולה בקצב מאוד מהיר. ומגיע היום לסדר גודל של 7,000-8,000 דולר לנפש בממוצע בעולם. אוקיי? ועד לאותה נקודת זמן, כמעט כל בני האדם בעולם חיו בסף קיום, בעוני. משהו פה קורה, והמשהו הזה גם יצר באמת שינוי אדיר ברמה הממוצעת, ברמת החיים של בני אדם על פני תקופה של 200 שנים. נדמה לי שבמהלך 100 השנים האחרונות, רק ב-100 השנים האחרונות, כבר אחרי צמיחה משמעותית של 100 שנים, התוצר לנפש בעולם המערבי גדל פי 15, פי 20, תלוי בדיוק איך עושים את החישוב. במונחים ריאליים, זה משהו שהוא בלתי נתפס, שהוא לא נתפס בכלל. אם אנחנו חושבים על מדינת ישראל, התוצר לנפש בישראל ב-60 שנות מדינה, גם צמח באותם סדרי גודל. כלומר, רמת החיים פשוט היום הרבה הרבה יותר גבוהה, בכל צורה שלא תמדדו את זה, ממה שהיה לפני 60 שנה, בוודאי ממה שהיה לפני 200 שנה. בממוצע, כמובן שגם לפני 200 שנה היו אנשים מאוד עשירים. אבל יש כאלו שטוענים שאפילו אם נחשוב על מלכים עשירים שחיו לפני 300 ו-400 שנה, לא ברור שרמת החיים שלהם במובן רחב של איכות חיים הייתה יותר גבוהה מרמת החיים של האזרח הממוצע בישראל היום. מדוע? כי כשהמלך הנרי השמיני היה חולה, אז לא היה לו שירותי רפואה. כלומר, הכסף לא יכל היה לקנות הרבה דברים שהיום אנחנו קונים ומתייחסים אליהם כמובן מאליו. כל התחום של תקשורת. אדם אפילו עשיר מאוד רצה לדבר עם מישהו שמרוחק ממנו, היה צריך לשלוח שליח או ללכת בעצמו וללכת או להשתמש בסוס. כלומר, כל החיים היו שונים לחלוטין. וכשמנסים למדוד את זה, אז כמובן שיש המון בעיות, איך בכלל משווים. כך או כך, רמת החיים עלתה בצורה ניכרת. אבל במקביל נוצר דבר נוסף, שאם אנחנו נסתכל לא על הממוצע, אז הפערים בעולם על פני אזורים שונים כבר היו קיימים ברמה הממוצעת כבר לפני 200 שנה. היו פערים בין ארצות עניות לארצות עשירות בתוצר לנפש. אבל הפערים היו בערך ביחס של 1:3. כלומר, מדינה עשירה נהנתה מתוצר לנפש שהוא פי 3 יותר גבוה ממדינה ענייה. שזה פער אדיר, אבל כמה הפער היום? לפחות פי 10 יותר, פי 30, פי 40, שוב, יש לנו בעיות של מדידה לגבי מדינות עניות. אז מה שקרה זה שבאותה נקודה שהעולם התחיל בממוצע לצאת מאותו שיווי משקל של סף קיום, נוצרו פערים מאוד גדולים. מערב אירופה זינקה ראשונה, ואחר כך ארצות הברית, קנדה, כלומר כל השלוחות האירופאיות, כולל ניו זילנד, אוסטרליה, גם צמחו בקצב מאוד מהיר, וחלקים אחרים של העולם המשיכו לדשדש, וצמחו רק בשלבים יותר מאוחרים, שבאמת אם אני מסתכל על יבשות בעולם, אז אפריקה תהיה אחרונה. מה? כן, נכון, אז הייתה יציאה יותר מאוחרת של אסיה בממוצע, והם סוגרים פערים, זה נכון מאוד. ואגב, זה מעניין לחשוב לא רק על פערים, אבל שנייה אני אגיע, זאת נקודה נכונה, אז תשימו לב שמה שקרה במהלך 200 השנים האחרונות, זה לא רק שבממוצע רמת החיים שלנו היום הרבה יותר גבוהה ממה שהייתה פעם, נוצרו פערים אדירים בין ארצות, פערים באמת לא נתפסים. והתחום של מחקר בצמיחה כלכלית בעצם מנסה לענות על השאלות הרבות שיש לנו כאן. אחד, זה להתמקד, וזה יותר התחום של כלכלת פיתוח, לנסות להבין את הפערים בין כלכלות שונות. למה חלק כל כך עניות בעוד שאחרות עשירות וצומחות? וזה תחום מחקר אדיר. והתחום השני זה לנסות להסביר את התופעה שמאפיינת את העולם ב-200 השנים האחרונות, למעט השנה האחרונה של צמיחה, לא, למעט הרבה תקופות באמצע של מיתונים, אבל בגדול, כשאנחנו מסתכלים על 200 השנים האחרונות בעולם המערבי, אנחנו רואים תופעה של צמיחה בת קיימה.
צמיחה בקצב די קבוע, בקירוב קרוב לאחוז אחד בתוצר לנפש לשנה במהלך המאה ה-19, ומעל אחוז וחצי לשנה בתוצר לנפש במהלך המאה ה-20. אז אחוז לשנה, שנה אחת זה לא הרבה, אבל אתם עושים את המכפלות, ואתם מבינים כמה באמת התוצר לנפש צמח במהלך התקופה הזאת. כן. לא, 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 גם השונות היחסית גדלה, זה לא רק, לא, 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 זה לא רק שזה יתרחב בצורה פרופורציונלית, שים לב, פה היה פער של 3-1, ועכשיו הפער הוא של 30-1, אז באמת נוצרו פה, אוקיי, אם זה לא מפתיע, אז זה לא מפתיע, מצוין, אין לי ויכוח, מה? כן, בסדר, זה הסבר אחד שאפשר לחשוב עליו. אני חושב שיש הסברים נוספים, וזה לא רק טעויות של מנווטים. זה תחום באמת שאולי אחרי שאני אציג לכם את המודל, שהוא לא מודל שיעזור לנו להבין את הפערים הגדולים בין הארצות, נוכל לגעת על קצה המזלג, לא, לא, לא לדבר, לא לדבר, לא לדבר. מה שמך בבקשה? עם האדום, כן, עם החולצה האדומה, כן. שרון. ביקשתי לא לדבר, זה מאוד מפריע לי, זה כל פעם לעצור את ההרצאה, חבל על הזמן של כולם, בסדר? תודה. אז נוצרו פערים, ואין לזה הסבר פשוט, יש לזה הרבה מאוד הסברים, הרבה מאוד מנגנונים, וזה מושא למחקר רב, גם מחקר תיאורטי, גם מחקר אמפירי, וכך מנסים להבין באמת. למה נוצרו פערים כל כך גדולים, אבל אנחנו, כפי שאמרתי לכם, אנחנו לא נוכל במסגרת שיעור אחד, כלומר פרק אחד בקורס מבוא למקרו-כלכלה, להתעמק בכל הדברים האלו, באמת אנחנו ניגע בקצה קצהו של הקרחון של השאלות של צמיחה כלכלית. לגבי הנקודה שנאמרה קודם, יש שאלה נפרדת, היא באמת השאלה, אז תתעלמו רגע מהרצות, מה קרה לפערים בין בני אדם בעולם. נניח שאין גבולות ואנחנו רוצים לחשב את אי השוויון בין בני אדם בעולם. אז ברור שכאשר יש לנו גידול כל כך גדול בפערים בין ארצות, זה בא לידי ביטוי גם בפערים בין בני אדם בעולם, ואם עיקר אי השוויון בין בני אדם עד המהפכה התעשייתית היה בגלל פערים בתוך ארצות, הרי שהחל מהמהפכה התעשייתית נפתחו גם פערים בין ארצות. כלומר, כשאנחנו מסתכלים על הפערים בין בני אדם, זה נובע משילוב של פערים בין ארצות ופערים בתוך ארצות, אי שוויון בתוך ארצות. והמרכיב, מה שמעניין זה אגב, בניגוד למה שאנחנו יודעים מתקרחש לפחות ב-30-40 שנים האחרונות, שבתוך ארצות יש גידול בפערים בין אנשים. ברוב הארצות המפותחות, במהלך העשורים האחרונים, אי השוויון גדל. בחלק מהארצות יותר, בחלק מהארצות פחות, אבל בגדול אי השוויון גדל, ואז יש לנו משהו ששוב מגדיל את אי השוויון בין בני אדם בעולם. במהלך 200 השנים של המהפכה התעשייתית, דווקא האי השוויון בתוך מדינות הצטמצם. המהפכה התעשייתית שברה את המבנה המעמדי של מעמד עליון ומעמד תחתון, יצרה מעמד ביניים גדול, וזה תרם לצמצום הפערים בתוך המדינות. אבל כל השינויים של צמצום ואחר כך הרחבה בפערים בתוך מדינות מתגמדים לעומת הגידול האדיר בפערים הכלכליים שנפתחו בין מדינות במהלך התקופה הזאת. עם זאת, במהלך ה-20 שנים האחרונות בקירוב, אנחנו רואים דווקא צמצום בפערים בין בני אדם בעולם. וזה נובע באמת מזה ששליש מאוכלוסיית העולם גרים בהודו ובסין, והודו וסין שתי כלכלות שצמחו בקצב מאוד מהיר. אז עצם העובדה שאנחנו לוקחים שתי כלכלות עניות, והכלכלות האלו צומחות בקצב מאוד מהיר במהלך 15-20 השנים האחרונות, זה תרם לצמצום הפערים בין בני אדם בעולם. אז הנה גם הבשורות הטובות, המגמה כרגע היא של צמצום, ואגב המשבר האחרון מקטין פערים, גם בתוך ארצות וגם בין ארצות, כי מי שנפגע מהמשבר זה אנשים יותר, העשירים נפגעים יותר מעניים, לא שעניים לא נפגעים.
כן, אנשים בעלי מניות ורכוש רב, הם אלו שמאבדים, והפגיעה היא גם יותר בארצות המפותחות. שאלה נוספת באמת, מלבד השאלה של למה יש פערים, ומה מסביר צמיחה בת קיימה, ואתם רואים שאי אפשר להפריד את זה מהשאלה של מה גרם ערב המהפכה התעשייתית לזה שהעולם יצא ממין שיווי משקל שבו התוצר לנפש הוא קבוע בקירוב עם תנודתיות סביב הרמה הזאת לצמיחה בת קיימה. אנחנו נדבר גם בקצרה על התחום הזה, וזה יהיה המודל של תומאס מלטוס, המודל המלטוזי, שהוא מודל שמסביר מדוע למרות שיפורים טכנולוגיים ניכרים בעידן שקדם למהפכה התעשייתית, השיפורים הטכנולוגיים האלו לא תורגמו לעלייה ברמת החיים, לעלייה בתוצר לנפש. אז זה מודל של מלטוס, הוא מודל שעוסק בדינמיקה של אוכלוסיות, ונדבר עליו בהמשך. בכל מקרה, במסגרת השאלות החשובות שעוסקים בהם, של צמיחה בת קיימה ופערים בין ארצות, המודל של סולו הוא אחד המודלים החשובים, ודאי שהוא מעין מודל בסיס שמשתמשים בו, לא שלפניו לא היו, אבל זה איזשהו מודל שעשה פריצת דרך מחשבתית, שמשתמשים בו כבסיס בכל קורס בצמיחה כלכלית. אז בואו נראה את המודל של סולו. מה שיש לנו במודל הזה, זה המשך כמעט טבעי של פרק מספר 2, שבו אנחנו נניח, וזה מה שיהיה לנו נתון, המשתנים הנתונים, האקסוגנים, יהיה טכנולוגיה, הרמה הטכנולוגית תהיה קבועה. אז אתם כבר רואים שאנחנו הולכים להתעלם ברמת הניתוח של המודל, מאולי גורם הצמיחה החשוב ביותר, שזה שיפורים טכנולוגיים. אחר כך נדבר על מה קורה כשנוסיף שיפורים טכנולוגיים למודל, גם אם לא נפתור את זה בצורה פורמלית. מה עוד נתון לנו? מה שנתון לנו עוד זה תנאי התחלה. עכשיו יש לנו מודל דינמי שדברים משתנים בו על פני זמן. זה מאוד שונה מכל מה שראיתם עד היום במבוא לכלכלה א' ובמבוא ב' בזמן שהיינו. כל המודלים שראיתם במבוא א' הם מודלים סטטיים. יש ביקוש, יש היצע, יש שיווי משקל, סוף הסיפור. אין תהליך דינמי של התפתחות על פני זמן. ופה יש לנו מודל צמיחה, אז אין ברירה אלא לדבר על מודל שבו יש התפתחות של משתנים על פני זמן. מה שיהיה לנו נתון זה האוכלוסייה בזמן ההתחלה, ויהיה גם נתון לנו קצב גידול האוכלוסייה. דלתא L חלקי L יהיה שווה ל-N קטן. זה פרמטר אקסוגני. אז שוב, המודל של סולו מניח שהאוכלוסייה גדלה על פני זמן, N יכול להיות גם 0 או אפילו שלילי, אבל הדינמיקה של האוכלוסייה על פני זמן היא אקסוגנית. בעוד שאנחנו יודעים שיכול להיות שהתנאים הכלכליים כן משפיעים על ילודה וגידול אוכלוסייה. א', על החלטות של פרטים, יש השפעה של המשתנים הכלכליים על החלטות של פרטים לגבי מספר הילדים שהם מביאים לעולם, וב', שבוודאי שהתנאים הכלכליים משפיעים על תוחלת החיים ותמותת ילדים, ולכן האוכלוסייה הוא משתנה כלכלי חשוב, אבל במודל סולו לוקחים את זה כמשתנה אקסוגני. בנוסף, יהיה לנו חיסכון בשיעור שנתון אקסוגנית, למעשה הכלכלה היא כלכלה מאוד פשוטה, שבה אין ממשלה, אין יצוא, אין יבוא. זה משק סגור שכל התוצר מופנה לשני שימושים, צריכה והשקעה, ולכן השקעה שווה לחיסכון, והחיסכון במשק S גדול שווה S קטן כפול Y גדול. פה זה קצת מבלבל הסימונים, אבל זה הסימונים המקובלים, אלו הסימונים בספר, אז כדי למנוע טעות. S גדול זה סך החיסכון במשק. S קטן זה לא החיסכון לעובד, זה פרמטר שהוא שיעור החיסכון. S קטן זה איזשהו פרמטר שהוא קטן מאחד וגדול מאפס. זה פרמטר שהוא שיעור החיסכון. זה S קטן. מה עוד נתון לנו? נתון לנו דלתא, שזה שיעור הפחת,
כן. כן, כן. פשוט S קטן, למשל, S קטן יכול להיות רבע. אז אם S קטן הוא רבע, המשמעות היא שבכל תקופה, רבע מהתוצר נחסך, שלושה רבעים מהתוצר נצרכים. אוקיי? כן. העסק הקטן הוא ברמה של המשק. אם אתה רוצה, אתה יכול לחשוב שכל האנשים במשק יש להם את אותו עס קטן, שיעור חיסכון. אם אתה רוצה, זה בעצם הנטייה השולית לחסוך, אבל זה קבוע, זה לא רק בשוליים. הנטייה הממוצעת לחסוך שווה לנטייה השולית לחסוך, זה שיעור החיסכון. או שזה כל האנשים במשק, או שזה הממוצע במשק, זה לא משנה. אגב, המודל של סולו, הערה חשובה, הוא לא מודל שמניח ברקע משק תחרותי. יכול להיות משק תחרותי, יכול להיות משק ריכוזי. ההבדל היחיד שיהיה זה מה הפרשנות שאנחנו נותנים לעסק הקטן הזה. האם זה החלטות של פרטים או החלטה של המתכנן המרכזי. שמתכנן מרכזי, כמו שאתם כבר יודעים, זה השם שכלכלנים נותנים למלך, דיקטטור, מה שאתם רוצים, ממשלה... לא, גם דמוקרטיה, אבל דמוקרטיה שלא פועלת בכלכלת שוק, ומישהו צריך לקבל החלטות. אוקיי? אז זה שיעור החיסכון. הפחת במשק, דלטה הוא שיעור הפחת. דלטה קטנה זה שיעור הפחת במשק, וגם זה יהיה משתנה שהוא בין 1 ל-0. זה שיעור הפחת, כלומר, דלטה K שווה פחת, או בלי במקרה שלנו. סך הפחת במשק הוא שיעור מסוים ממלאי ההון בכל תקופה. אוקיי? כמובן שגם נתון לנו מלאי ההון ההתחלתי, שכחתי לציין את זה קודם, מלאי ההון ההתחלתי נתון לנו, ויש לנו את שיעור הפחת. אוקיי, אז דלטה זה למשל 5%. אז אם יש מלאי הון של 100 מכונות בכל תקופה, בכל שנה אם תרצו, 5 מכונות נזרקות לפח. בסדר? זה המשמעות של שיעור הפחת, ואני חושב שבזה סיימנו את הנחות המודל. פונקציית הייצור היא פונקציית ייצור בדיוק מאותו סוג שהשתמשנו בה בפרק מספר 2, ומה שייתן פה בעצם צמיחה כלכלית זה דבר אחד ויחיד, זה הדינמיקה של ההון על פני זמן. אם ההון צומח בקצב שהוא מהיר יותר, מקצב הגידול באוכלוסייה, אז ההון לעובד יגדל, וכתוצאה מכך תהיה צמיחה כלכלית. וכמובן שאם ההון לעובד קבוע, כלומר אם סך מלאי ההון צומח באותו קצב, באותו קצב שהאוכלוסייה צומחת, אז ההון לעובד ללא שינוי, מאחר והטכנולוגיה נתונה, לא תהיה לנו צמיחה. אז כל המודל הוא מודל שמנתח את הדינמיקה של צבירת ההון לעובד במשק. אוקיי? ואנחנו עובדים עם הפונקציה y קטן שווה f של k קטן. לדוגמה, זה יכול להיות שווה a, k קטן בחזקת אלפא, אם נשתמש בפונקציית ייצור מסוג קוב דאגלס. אז זאת הטכנולוגיה שלנו, ומאחר וכתבתי את הדברים בצורה הזאת, אז ברור שהנחתי את הקל. אוקיי, שאלות עד כאן. אוקיי, אז אילו ההנחות של המודל, ועכשיו נעשה ניתוח וגם נראה את התוצאות. ורק לפני כן, אולי ברמה, לפני ניתוח פורמלי, מה בעצם קורה במודל הזה? אנחנו מתחילים עם איזשהו מלאי הון לעובד, K0 קטן, K קטן 0. ההון לעובד, המשמעות שלו זה שיש איזשהו תוצר לעובד. Y קטן 0. התוצר לעובד מייצר לנו חיסכון. S קטן Y 0 זה החיסכון לעובד. אוקיי? S קטן שיעור החיסכון כפול התוצר לעובד זה החיסכון לעובד שזה יוצר השקעה. הם שווים זה לזה, החיסכון לעובד שווה להשקעה לעובד, משק סגור, חיסכון שווה להשקעה, וזה תורם, אם אני מסתכל על K בתקופה הבאה, K1, המנגנון הזה תורם להגדלת ההון לעובד. אוקיי?
השקעה לעובד. כל הגדלים שתיארתי פה הם לעובד. לעובד. אנחנו מסתכלים על תקל, אנחנו מתעניינים בצמיחה כלכלית, אנחנו מתעניינים בצמיחה בתוצר לעובד או בצמיחה בהון לעובד. כמובן שיש מתאם של אחד לאחד בין השניים, בין ההון לעובד לבין הצמיחה לעובד. אוקיי, אם ההון לעובד גדל, התוצר לעובד גדל. אבל תשימו לב שבמקביל יהיה לנו מעגל נוסף של הפחת, דלטה K0. יש פחת, והפחת הזה משפיע על מלאי ההון בצורה שלילית. אוקיי? אז עכשיו אתם כבר רואים מתי תהיה צמיחה, אם המעגל הזה, אם הכוח הזה גדול יותר מהכוח הזה, אם ההשקעה יותר גדולה מהפחת. וזה מה שאנחנו קוראים ההשקעה הנקייה. אם ההשקעה הגולמית גדולה מהפחת, כלומר ההשקעה הנקייה החיובית, אם ההשקעה הנקייה החיובית, הרי שמלאי ההון גדל. אם לעומת זאת הפחת גדול מההשקעה, אז ההשקעה הנקייה שלילית, ולכן מלאי ההון קטן. ואחרי שעשינו מעגל אחד, אנחנו יכולים לחזור להתחלה עם הקי החדש ושוב. והמודל בצורה כזאת פועל עד אין סוף. אוקיי? באמת התרגיל, שאלה מספר אחת, היא שאלה שאתם עושים את זה, אני מאוד ממליץ להשתמש בגיליון אלקטרוני, מה שהיום קרוי בעברית אקסל, פעם עוד היו יותר, מגוון יותר רחב של גיליונות אלקטרונים, ולא לעשות את זה במחשבון כיס, אני חושב שלכל אחד יש גישה למחשב עם אקסל, ולהכניס את המספרים, להעתיק את הדברים, זה בחמש דקות אתם בונים את הגיליון האלקטרוני שמתאים לשאלה מספר אחת, ופשוט רואים איך המעגל הזה מתרחש מתקופה לתקופה, באמת רואים בצורה מאוד יפה, בצורה של סימולציה מאוד יפה, איך המודל עובד. אז אני מאוד ממליץ את שאלה מספר אחת, באמת להשתמש במחשב, להשתמש בגיליון אלקטרוני, ולפתור את זה כמו שצריך. כן. לא הבנת כלום? וואה. לא, זה בסדר גמור. אמרתי, לא יודע, זה לחיה או למישהו אחר, אם מישהו יושב בכיתה ויש לו תחושה שהוא לא מבין או לא מבין כלום, אז הוא לא היחיד בדרך כלל, אז לא להסס לשאול. אוקיי, אם לא שואלים, אז אני ממשיך. אנחנו מתחילים איזשהו מלאי נתון. זה כמות של מכונות. דמיינו, תחשבו שמה זה K קטן. K קטן זה כמות המכונות לעובד. מכונות כדוגמה, כמובן שאנחנו חושבים לא רק על מכונות, מבנים, ציוד וכו'. כל דבר שבאמצעותו העובד יכול לייצר מוצרים. בגלל שאנחנו בתקל, אז אנחנו יכולים להתמקד בעובד אחד, וכדי לדעת מה קורה לסך הכלכלה, אז מכפילים את כל מה שקורה כאן לעובד אחד, פי מיליון או 10 מיליון, בהתאם למספר העובדים במשק. אוקיי? עכשיו, מה מלאי ההון הזה עושה? מייצרים איתו, הוא מייצר תוצר. ברגע שיש לנו תוצר, אז אפשר להשתמש בתוצר. חלק מהתוצר אוכלים, אבל חלק הופך להשקעה. הוא נחסך על ידי משקי הבית ומופנה להשקעה. במודל הזה חיסכון והשקעה הם אותו הדבר. מה היקף החיסכון? S קטן כפול Y. S זה שיעור החיסכון. אז אם למשל שיעור החיסכון הוא רבע, אז רבע מהתוצר נחסך, ואז יש לנו השקעה בהיקף של רבע מהתוצר. מה עושה השקעה? מגדילה את מלאי ההון. אז התחלנו עם מלאי הון מסוים. הכל לעובד, הכל לעובד. אבל אין הבדל, מדוע? כי אם מלאי ההון לעובד גדל, אז ברור שמלאי ההון במשק גדל, אוקיי? ההמשך הוא קצת יותר מורכב, כי יש דינמיקה, השאלה היא שאלה נכונה, כי יש דינמיקה של אוכלוסייה שצריך להתחשב בה, ונתחשב בה כשנעשה את המתמטיקה, אוקיי? אז שנייה, למשל, אם היו לנו 100 מכונות, התחלנו עם 100 מכונות, המאה מכונות ייצרו 1,000 יחידות תוצר. 1,000 יחידות תוצר, 1,000 שקי חיטה. מתוכם 20% נחסך, וזה הופך לעוד 20 מכונות. אז עכשיו יהיו לנו 120 מכונות. אוקיי? זה פשוט הרעיון. השקעה חדשה מייצרת מכונות חדשות. יש יותר מכונות.
אז זה כמובן שהקמב הזה של ההשקעה תורם להגדלה של ההון לעובד. התחלנו עם מספר נתון של מכונות, ייצרנו מוצרים ומכונות חדשות, המכונות החדשות מגדילות את מלאי ההון, יותר מכונות. אבל במקביל יש גם פחת, מכונות בתהליך הייצור מתבלות ויוצאות משימוש, וזה המעגל הזה. מהו היקף הפחת? דלתא כפול K. זה שיעור הפחת, זה היקף הפחת, דלתא שיעור הפחת. זה כוח שפועל בכיוון ההפוך. עכשיו, מתוך הציור הזה, לא ברור בכלל איזה כוח יותר גדול. האם בכלל אפשר להגיד שבאופן כללי, המנגנון הזה, בתנאים מסוימים, יותר חזק מהמנגנון הזה, אולי הפוך, אולי לפעמים כך, לפעמים אחרת. לצורך זה, אנחנו, כדי לענות על השאלה הזאת, נצטרך לכתוב את המודל בצורה קצת יותר פורמלית. אבל כבר אתם מבינים שזאת שאלת מפתח. האם יכול להיות שבפרמטרים מסוימים, שלמשל שהטכנולוגיה מספיק מתקדמת, שה-A הזה מספיק גדול, ששיעור החיסכון מספיק גדול, ונניח ששיעור הפחת מספיק קטן, אז תמיד הקו העליון יהיה יותר חזק מהקו התחתון, והמשק יתכנס לצמיחה בת קיימה. אם תמיד, לא משנה מה הקי שהתחלנו איתו, הפחת קטן מההשקעה, אז יש לנו צמיחה בת קיימה. אוקיי, אם לא, אז המשק מתכנס אולי לאיזושהי רמה קבועה, ולא תהיה צמיחה. וכדי לענות על זה, נצטרך לעשות קצת מתמטיקה. כן. שאלה טובה, שאלה טובה. אני לדעתי, כמו כל מודל אחר, מניחים הנחות מפשטות. והשאלה שאנחנו בכלל רוצים לענות עליה, זה אולי ניסיון להסביר צמיחה בת קיימה, ולא זעזועים בצמיחה. אם היינו רוצים לכתוב מודל שהמטרה שלו זה להסביר מחזורי עסקים, זעזועים בצמיחה, אז היינו רוצים אולי להכניס משהו שהוא לא דטרמיניסטי. אבל מאחר והמטרה של מודל סולו הייתה להמחיש תהליכי צמיחה, ולא זעזועים, אז דווקא הגישה הדטרמיניסטית היא מאוד סבירה. מעבר לזה, אנחנו תמיד רוצים להתחיל עם דברים פשוטים ולסבך רק אם יש סיבה טובה. אוקיי? כן. אבל אני שמח שיתר ההנחות סבירות. אני לא בטוח עד... שוב, תראו, האמת שכל ההנחות הן הנחות לא מציאותיות. הן מפשטות. האם ההנחה שהאוכלוסייה צומחת בקצב קבוע היא סבירה? ודאי שלא תופסת את המציאות. האם ההנחה ששיעור החיסכון קבוע? זה אומר שכלכלה בשלבי התפתחות מוקדמים, כשהיא ענייה וכשהיא עשירה חוסכת באותו שיעור, לא עומד במבחן המציאות. אבל, האם נכון בכלל להתעלם מגורמים נוספים, כמו שיפורים טכנולוגיים? בוודאי שזה לא תופס את המציאות, אבל אנחנו בכל מודל רוצים להתמקד במשהו, לקבל, לראות אם המודל הוא מודל טוב, נותן לנו איזשהו תובנה, אינסייט באנגלית, שאני חושב שהתרגום לעברית אגב הוא לא תובנה אלא בוננות. בוננות על העולם. וזאת המטרה של מודל. ומודל טוב הוא מודל שההנחות שלו יכולות להיות לא סבירות, אבל הוא נותן לנו איזשהו בסוף מסקנה שהיא מעניינת ורלוונטית לעולם. זה, ובסוף נסתכל ונראה האם התוצאות המרכזיות של המודל תלויות באיזה שהן הנחות מפשטות שהנחנו בדרך. אם זה תלוי, אז זה כבר לא הנחה מפשטת. בסדר? הייתה פה עוד שאלה? פה. הייתה גם פה, אבל בסדר. נכון מאוד. נכון, אבל אם אתה יודע מה קורה להון לעובד על פני זמן, אז אתה יודע מה קורה לתוצר לעובד. מדוע? כי התוצר לעובד הוא מונוטוני, הוא פונקציה מונוטונית של ההון לעובד. אוקיי, יש ביניהם קשר של אחד לאחד. אז אם אנחנו רואים שעל פני זמן K צומח, הרי שאנחנו יודעים שעל פני זמן Y קטן, התוצר לעובד צומח. שאלות נוספות? אוקיי, אז בואו נראה את הניתוח של המודל.
דלתא K, דלתא K גדול. השינוי, ושוב, תחשבו שהמודל, למשל, זה אפשר לחשוב על תקופה כשנה, אבל זה לא מחייב, כי המודל הוא ממילא מודל אבסטרקטי. אז תחשבו שדלתא K זה השינוי, לא אחוז השינוי, השינוי, במלאי ההון, במהלך תקופה אחת, במהלך שנה אחת. למה זה יהיה שווה? מצד אחד יש לנו את החיסכון, אם לא היה פחת, זה כל הסיפור. אם לא היה פחת, אז היקף הגידול במלאי ההון בדיוק שווה להשקעה ששווה לחיסכון. אבל יש לנו גם פחת, והפחת הוא דלתא K גדול. אז השינוי במלאי ההון הוא החיסכון פחות הפחת. בסדר? זאת ההשקעה הנקייה. בדיוק מה שכתוב פה זה ההשקעה הנקייה, וזה שווה כאמור, במקום S גדול, אני יכול לכתוב S קטן כפול Y גדול פחות דלתא K גדול. בסדר? עכשיו אני רוצה להציג את זה במונחים, לעבור משימוש באותיות הגדולות לשימוש באותיות הקטנות. אז עדיין יש לי פה דלתא K גדול, דלתא K גדול, שווה S כפול L Y קטן. מדוע? כי Y גדול זה L כפול Y קטן. סך התוצר זה התוצר לעובד כפול מספר העובדים. פחות דלתא, שיעור הפחת, מה זה K גדול? L כפול K קטן. L, K קטן. נכון? K קטן ההון לעובד, ההון לעובד כפול מספר העובדים, סך ההון. אז עכשיו אני יכול להוציא את ה-L מחוץ לסוגריים ולקבל S. במקום Y אני כותב FK, פונקציית הייצור. בסדר? אני מוציא את L מחוץ לסוגריים. פחות דלתא K. זה עדיין דלתא K גדול. אוקיי? פה? כן. במקום Y גדול, L כפול Y קטן. Y גדול זה סך התוצר. Y קטן, התוצר לעובד. תוצר לעובד כפול מספר העובדים, סך התוצר, באופן דומה, L כפול K קטן, מספר העובדים כפול ההון לעובד, שווה לסך ההון בכלכלה. במעבר כאן, במקום Y כתבתי FK, שזאת הפונקציה שמתארת את התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד, ואת L הוצאתי מחוץ לסוגריים. בסדר? זאת פונקציית הייצור, לדוגמה. מה? זה משהו כללי. באופן כללי יש פונקציה שמתארת את התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד. זה נכון בתקל. זאת דוגמה ספציפית. דוגמה. הדוגמה הזאת זה מקוב דאגלס. אם פונקציית הייצור היא מסוג קוב דאגלס, אז התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד הוא A כפול K בחזקת אלפא. אוקיי? הדוגמה שכבר מוכרת לנו היטב בשלב זה. אוקיי, אז עכשיו בואו נתקדם. מה זה דלתא K קטן חלקי K קטן שווה, השתמשנו כבר, דלתא K גדול חלקי K גדול פחות דלתא L חלקי L. נכון? שווה דלתא K גדול חלקי K גדול פחות N קטן. מדוע? כי זאת הנחה שדלתא L חלקי L שווה N קטן, שיעור גידול האוכלוסייה. N קטן זה איזשהו פרמטר, שיעור, 2%, 1%, 0, קצב גידול האוכלוסייה. אוקיי, אז עכשיו בואו ניקח ונחליף, במקום דלתא K נכתוב את מה שכתוב שם. ואז מה שיהיה לנו פה זה דלתא K קטן חלקי K קטן שווה. במקום דלתא K גדול אני כותב L כפול S, F, K, שיעור החיסכון כפול התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד, פחות דלתא K, כל זה חלקי K גדול, פחות N. כמעט מסיימים, לא לדאוג, ואני כבר יכול להגיד לכם ברמז,
שאת הפיתוח הזה לא נבקש מכם במבחן, אבל את התוצאה הסופית תצטרכו לדעת. זה K גדול, כן, כן. לקחתי K גדול, שימו לב, מה שעשיתי במעבר מכאן לכאן, במכנה נשאר K גדול. במונה, במקום דלתא K גדול, לקחתי את הביטוי הזה שפיתחנו קודם. אוקיי? עכשיו, מה עוד אפשר לעשות? אפשר להכפיל ב-K קטן את, או סליחה, בואו נצמצם קודם כל. אם אני כותב פה, אם אני יכול לפשט את L גדול חלקי K גדול, מה אני אקבל? K קטן במכנה, נכון? כי מה זה K גדול? L כפול K קטן. בסדר? אז אני יכול לכתוב, פשוט לצמצם. רגע, רציתי לעשות את זה בכחול, סליחה. מצמצם L ו-L נשאר עם K קטן. אוקיי? אם אתם רוצים, תעתיקו, תכתבו שורה חדשה עם השינוי הזה. אני אתן לכם זמן. אוקיי? L גדול חלקי K גדול, תזכרו, K גדול, K גדול שווה L כפול K קטן. אז יש לנו L חלקי L, מצטמצם, נשאר ה-K הקטן. אוקיי, ושלב אחרון, אני מכפיל ב-K קטן את שני הצדדים של המשוואה, ואז אני נשאר בצד שמאל עם דלתא K קטן שווה. אוקיי, פה פשוט ה-K מהמכנה הולך, N כפול K, ואז תשימו לב שיש לנו SFK פחות דלתא K פחות NK, כלומר SFK פחות N ועוד דלתא K קטן. אוקיי, המעבר מפה לפה, פשוט הכפלה ב-K קטן של שני צידי המשוואה. תשימו לב שאם, האם יש שאלות עד כאן? האם יש שאלות עד כאן? ברור. עכשיו נסביר מה זה אומר. עכשיו נסביר, אבל האם יש שאלות על הצד הטכני של איך הגענו לכאן? אוקיי. אז מה זה אומר? בואו תסתכלו על המשוואה הזאת. אוקיי? אם אני אכתוב אותה עבור המקרה, נתחיל עם זה שנניח ש-N שווה 0. נניח ש-N גידול אוכלוסייה. אז מה שבעצם כתוב פה, שדלתא K קטן שווה S, Y פחות דלתא K. זה מה שכתוב פה. אוקיי? שוב, S כפול Y, F של K זה Y, פחות, אם N הוא 0, אז דלתא K. אז מה קיבלנו? קיבלנו משהו שבדיוק כתוב פה, אבל פה זה לעובד, ופה זה סך הכל במשק. מה כתוב פה? השינוי בהון לעובד שווה להשקעה לעובד, פחות הפחת בהון לעובד. אז זה לא מפתיע. חזרנו בסך הכל למה שהתחלנו איתו, אבל במקום לדבר על הגדלים המצרפיים במשק של ההון, של ההון והחיסכון, אנחנו מדברים על אותם גדלים לעובד. כאילו לקחנו וחילקנו את כל זה במספר העובדים. אם לא היה לנו גידול אוכלוסייה, המעבר מכאן לכאן הוא מיידי. מחלקים ב-L את הכל, וזה מה שמקבלים. אבל מה שאנחנו רואים, כן. כן. דלתא K קטן, השינוי בהון לעובד, ההשקעה הנקייה לעובד במשק, שווה לסך ההשקעה לעובד, פחות הפחת לעובד. מה זה ההשקעה לעובד והפחת לעובד? סך ההשקעה חלקי מספר העובדים. סך הפחת חלקי מספר העובדים. זאת אומרת, המשוואה שהתחלנו איתה, בסך הכל עשינו פה הרבה מתמטיקה וחזרנו לאותו הדבר בדיוק. אבל ברמה של לעובד, אוקיי? למה עשינו את כל הפיתוחים המיותרים האלו? הם לא מיותרים, כי יש לנו פה גם את ה-N הקטן הזה, שהוא משנה פה את הדברים קצת, אוקיי? אבל מה שכתוב פה עבור N שווה 0 הוא די פשוט.
כל מה שזה אומר זה שההשקעה הנקייה שווה להשקעה פחות הפחת. זה נכון בסך המשק, נכון ברמה של העובד עבור אוכלוסייה נתונה. שאלה? אני לא יכול להסתכל על דבר כתוב. זה לא בדיוק ממוצע לעובד. זה... למה? זה בדיוק ממוצע לעובד. בדיוק ממוצע לעובד. עכשיו, במודל שלנו אין הבדל בין הון... כן, זה בדיוק הממוצע לעובד. פשוט כך. אוקיי, אבל עכשיו תשימו לב שקיבלנו פה תוצאה מעט שונה, ואולי טיפה מפתיעה, כי אנחנו רואים שאין קטן, קצב גידול האוכלוסייה, מופיע פה בצורה סימטרית כמו הפחת. כאילו אוכלוסייה שגדלה ופחת של... מכונות זה אותו הדבר, אוקיי? זה לא משהו שהיינו מצפים, אני חושב, מראש. למה? כי תזכרו ש-K קטן שווה K גדול חלקי L. מה מכתיב את הדינמיקה, את ההתפתחות של K קטן על פני זמן? מה גורם לזה לגדול או לקטון? היחס בין המונה למכנה, כלומר גידול ב-K גדול או צמצום ב-K גדול, הוא מאוד דומה לגידול ב-L. צמצום במונה הוא דומה לצמצום לגידול במכנה. מה מקטין את המונה, את K? הפחת. מה מגדיל את L? האוכלוסייה. ולמעשה אנחנו יכולים לחשוב על פה על שני סוגים של פחת. פחת אמיתי, שהוא פחת פיזי, בלי של מכונות ומבנים, ופחת נוסף. שנובע מגידול אוכלוסייה, כי ככל שהאוכלוסייה גדלה יותר מהר, ההון לעובד נשחק בקצב יותר מהיר, נשחק עקב גידול האוכלוסייה. גם אם ההון קבוע, אוכלוסייה יותר גדולה, המשמעות היא הון לעובד יותר קטן. ולכן ככל שהאוכלוסייה גדלה בקצב יותר מהיר, ההון לעובד נשחק בקצב יותר מהיר. ולכן באמת המשוואה שאנחנו מקבלים פה היא המשוואה של... השינוי בהון לעובד, ההשקעה הנקייה לעובד, שווה להשקעה הגולמית לעובד, פחות הפחת, ואני ארשום את זה במרכאות פחת, אני אגיד את זה במרכאות פחת לעובד, שזה כולל שני סוגים של פחת, פחת פיזי, בלי, ופחת שנובע מגידול אוכלוסייה. אוקיי? שאלות? כן. השקעה גולמית זה סך ההשקעה, פשוט ההשקעה. לעומת השקעה נקייה, ההבדל זה הפחת. אוקיי? השקעה גולמית מול השקעה נקייה, ההבדל זה הפחת. זה מהפרק בחשבונאות. אוקיי, בואו נמשיך את הניתוח. אז מכאן, האם זה עזר לי לענות על השאלה, האם יש לנו פה צמיחה בת קיימה? האם מתוך המשוואה הזאת... אני יכול להגיד, האם החלק החיובי תמיד גדול מהחלק השלילי? קשה עדיין להגיד את זה. אז בואו נעשה עכשיו את הניתוח על ידי זה שנעשה ציור. K קטן, המשתנה המסביר על הציר האופקי, ויהיו לנו כמה דברים על המשתנה האנכי. היחידות זה יחידות של תוצר. יחידות תוצר. יחידות תוצר, שיהיה לנו קודם כל את F של K. סך התוצר לעובד, התוצר לעובד כפונקציה של ההון לעובד. זה F של K. אחר כך יש לנו את החיסכון. מה זה החיסכון? זה שיעור קבוע מתוך F. לכן אני אצייר פה עקומה נוספת שהיא בסך הכל... שיעור מסוים של הדבר הזה, זה יהיה S כפול FK. לצורך הציור הנחתי ש-S הוא 50%, רק כדי שלא נשאר פה ממש בתחתית. אז ניפחתי את זה. בקירוב, אתם רואים שפשוט הפונקציה הזאת, מה שרציתי לצייר זה שהיא חצי מהפונקציה הזאת. כן. לא, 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 לא. כן, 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 מצוין, נכון. בשנה מסוים, כי הרי זה זרמים. אילו זרמים. עבור K נתון בתקופה מסוימת, בתקופה נתונה, מה היה התוצר לעובד, מה החיסכון לעובד, ומה הפחת לעובד. אני מוסיף פה עכשיו את N
ועוד דלתא כפול K. מה? זה קו ישר, כן. זה ישר. גם אם הוא נראה טיפה כמור, זה ישר. N ועוד דלתא כפול K. זה פשוט מקדם כפול K עצמו, זאת משוואה ליניארית. מה אנחנו צריכים להניח? הנחה נוספת שלא כתבתי, זה ש-N ועוד דלתא גדול מ-0. הסכום של N ועוד דלתא הוא חיובי. אנחנו מניחים את זה. אוקיי, אחרת העקומה הזאת בכלל נמצאת פה למטה איפשהו או שטוחה לגמרי. אנחנו רוצים שהעקומה הזאת תהיה עולה. זה יכול להיות קטן כרצונכם, אבל חיובי ממש. קטן כרצונכם, אבל חיובי ממש. עכשיו אנחנו יכולים לנצל את הציור הזה כדי לדבר על הדינמיקה של צמיחה במשק. אוקיי? לא רואים את הדבר הזה? ממוקם לא טוב. אוקיי, כן, הדבר הזה... ואם אני אצייר כאן, כמה לא יראו? הבנתי. בסדר. אז, אבל האמת שרגע, מה לא רואים פה? רק את החלק הנמוך ביותר. החלק הנמוך לא חשוב. אוקיי. בואו נמשיך. אין ברירה. אם זה שניים, שלושה אנשים לא מסוגלים לראות את זה, אז אפילו תקומו, תעברו מקום. בסדר? זה באמת בעיה עם הכיתה הזאת. בואו נניח שאנחנו מתחילים בכלכלה שבזמן ההתחלה, בתקופה הראשונה, ההון לעובד נתון ברמה כלשהי נמוכה. כלומר פה, K, 0. זה ההון לעובד ההתחלתי, זה נתון לנו. מדוע זה נתון לנו? כי תזכרו, בנתונים היה לנו K גדול ו-L גדול ההתחלתיים. זה נתון. איפה אני רואה בציור הזה את דלתא K, את השינוי ב-K? זה בדיוק ההפרש בין העקומה SFK והעקומה N ועוד דלתא כפול K. אוקיי, אני משתמש במילה דלתא לשני דברים שונים לגמרי. דלתא קטן זה שיעור הפחת, דלתא גדול, המשולש, זה השינוי במשתנה. אז השינוי ב-K שווה להפרש בין שתי העקומות. העקומה השחורה והעקומה הכחולה. זה יכול להיות שלילי. הנה, אנחנו רואים שפה, בתחום הזה, הפחת גדול מההשקעה. אוקיי? אבל K יכול להיות אולי שהוא מצטמצם על פני זמן. אם הפחת גדול מההשקעה, אז ההון לעובד מצטמצם על פני זמן. אוקיי, יש לנו פה שתי עקומות. יש פה שתי עקומות, שאנחנו רואים שברוב התחום שציירתי, העקומה של ההשקעה נמצאת מעל העקומה של הפחת. אוקיי, אז יש פה שתי עקומות, השקעה ופחת. פחת שכולל את הפחת שנובע מגידול אוכלוסייה, שההפרש בין שתי העקומות זאת ההשקעה הנקייה. אז אני מתחיל עם איזשהו K0, ומסתכל בנקודה K0 על ההפרש. זה יהיה דלתא K. זה ההפרש. מה יהיה K בתקופה שלאחר מכן? ה-K התחלתי ועוד הדבר הזה. אז אני לוקח את המרחק הזה, מוסיף אותו לכאן, ומקבל את K1. ההפרש ביניהם הוא דלתא K, כי זה מה שכתוב לי פה במשוואה. זה מה שכתוב במשוואה. השינוי ב-K, השינוי בהון, הוא ההשקעה הנקייה. השקעה הנקייה זה השקעה פחות פחת. אוקיי? יש לי בציור השקעה, יש פחת. ההפרש ביניהם זה ההשקעה הנקייה. ההשקעה הנקייה זה הגידול במלאי ההון. אוקיי? אז שוב, התחלתי עם איזשהו K שרירותי כלשהו. ההפרש בין שתי העקומות זה התוספת, זה הגידול. אז בתקופה הבאה אני פשוט מוסיף את זה. וחוזר על התהליך, מסתכל עכשיו ב-K1, הנה יש לי שוב הפרש, ושוב אני לוקח את ההפרש ומוסיף אותו לכאן, והגעתי ל-K2. בסדר? ולמעשה, כל עוד
אנחנו בתחום שהעקומה של ההשקעה נמצאת מעל העקומה של הפחת, נקבל צמיחה. התוצר, ההון לעובד, ולכן גם התוצר לעובד, גדלים על פני זמן. זה לא נכון מעבר לנקודה הזאת שאני אסמן אותה בתור K בר. K עם בר למעלה, זאת הנקודה, K קטן עם קו על הגג, K בר, זאת הנקודה שבה מתקיים שוויון בין ההשקעה לפחת. אוקיי? לקי הזה אנחנו נקרא שיווי המשקל של הטווח הארוך או המצב העמיד. מדוע? כי אם המשק נמצא פה בקי בר, מה יקרה על פני זמן? לא יזוז, כי בנקודה הזאת ההשקעה שווה לפחת. ההשקעה הנקייה היא אפס. קי לא משתנה על פני זמן, לכן זה המצב העמיד או שיווי המשקל של הטווח הרחוק. לא לטעות בין המילה שיווי משקל של טווח רחוק לבין שיווי משקל כלכלי שאנחנו חושבים עליו בתור שיווי משקל שבו המחירים מנקים את השווקים. במודל הזה אין שווקים בכלל, אין משמעות לשווקים. במודל הזה מישהו מחליט שאחוז מסוים מהתוצר מופנה להשקעה. זה הכל, אוקיי? אז זה לא שיווי משקל כלכלי כשאני אומר פה שיווי משקל של טווח ארוך. יש פה מערכת דינמית, קי גדל על פני זמן עד שהוא מגיע למצב העמיד. וכמובן שאם מסיבה כלשהי המשק נמצא מעל המצב העמיד, אז ההתכנסות היא כלפי המצב העמיד מלמעלה, ויש דעיכה כלכלית, משום שמימין לקי בר, הפחת גדול מההשקעה, השקעה נקייה שלילית. אוקיי? כן, כן, כן. לחזור על מה שאמרתי בסוף? כן. אנחנו, תראו, תעזבו רגע את הציור. אם ההשקעה נקייה חיובית, מה זה השקעה נקייה חיובית? שההשקעה גדולה מהפחת, אז מלאי ההון גדל על פני זמן. זה המשמעות של השקעה נקייה חיובית. אם ההשקעה נקייה שלילית, זה אומר שההשקעה קטנה מהפחת. ההשקעה קטנה מהפחת, ההשקעה נקייה שלילית, מלאי ההון קטן על פני זמן. ואנחנו רואים בציור שבכל התחום שעד קי בר, ההשקעה גדולה מהפחת, ולכן ההשקעה נקייה חיובית, דלטה קי, דלטה קי, הדבר הזה, זה ההפרש בין שני הציורים. פה הוא חיובי, פה הוא שלילי. ולכן מימין לקי בר, כשיש לנו השקעה נקייה שלילית, יש לנו דעיכה כלכלית ולא צמיחה כלכלית. כן. נכון. לא, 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 לא. המודל הזה הוא לא מודל שנועד לנתח נתונים. הוא מודל שנועד, אנחנו תכף נחשוב על, עוד לא הגענו למשמעות של התוצאות. עוד לא דיברנו בכלל על המסקנות. אני בינתיים בסך הכל מראה לכם את התוצאה של המודל, בלי לדבר על ההשלכות, בלי לדבר על הבוננות. נגיע לבוננות. מה? לא שאלתי על הבוננות. כן. מה שאנחנו רוצים מה קורה לאורך זמן? כן, כן. האם בכל נקודה, לא. כל מה שאנחנו רואים כרגע, ואחר כך אני אדבר על המשמעות של זה, כל מה שאנחנו רואים כרגע, שהמודל הזה יוצר לנו מצב שיש שיווי משקל של טווח ארוך, והמשק מתכנס אליו. זה כל מה שאנחנו רואים כרגע. אני רוצה מיד גם לדבר טיפה יותר, האם כמו שציירתי את זה, זה בהכרח הצורה הנכונה? אולי יכולתי לצייר אחרת ואין מצב עמיד? אולי יש יותר מאחד, אוקיי? מיד נדבר על הדברים האלו, כן. פחת, הפחת זה בלאי של מכונות ומבנים. אבל הפחת האפקטיבי מבחינת השחיקה בהון לעובד, הוא שילוב של בלאי של מכונות וגידול אוכלוסייה. כל הדיון שהיה לנו על הדבר הזה, K יורד כתוצאה מפחת, או L
עולה כתוצאה מגידול אוכלוסייה, פועלים בצורה סימטרית על K קטן. לכן, ברמת המודל, אני לא אומר פה שום דבר ערכי, שילדים נולדים זה כמו מכונות נשחקות. כל מה שאני אומר, ברמת המודל, ברמת המודל זה אותו הדבר. אוקיי? הנה, כן, כן, זה החץ שציירתי. כאשר נמצאים בתחום שמימין לקי בר, ההשקעה נקייה שלילית, ולכן יש התכנסות לקי בר. כמו שציירתי את הציור הזה, אז מה שאתם רואים זה שבכלל לא חשוב איפה המשק היה בהתחלה, למעט נקודה אחת שזה אפס, כן? כי באפס, בלי הון, ההנחה שלנו שבלי הון אי אפשר לייצר כלום. אם לא מייצרים כלום, אי אפשר להשקיע. אבל זה לא, האפס הוא לא חשוב. הוא לא חשוב לנו, והוא נקרא באמת שיווי המשקל הטריוויאלי, הוא לא מעניין. אוקיי? ואנחנו רואים בצורה שציירתי את זה, שקיים שיווי משקל של טווח ארוך, מצב עמיד, יחיד. הוא קיים והוא יחיד. והוא יציב. מדוע הוא יציב? כי אם המשק מסיבה כלשהי סטה ממנו, אז הוא יחזור אליו. באופן כללי, כשאנחנו מדברים על שיוויי משקל, בוודאי על מצב עמיד, אנחנו רוצים לדבר על בעצם שלוש תכונות של שיווי המשקל. ראשית, קיום. האם הוא בכלל קיים? הרי יכולתי לעשות את הציור טיפה אחרת, למשל, לצייר את זה בצורה כזאת. הנה, נניח שאין ועוד דלטה מאוד קטנים, ואז הפונקציה SFK לא פוגשת אף פעם את הפונקציה N כפול K. אוקיי? אם זה הציור, הם לא נפגשים אף פעם, אז אין לנו מצב עמיד. ומה יקרה פה מבחינת צמיחה כלכלית? יצמח לנצח המשק. אוקיי? מה? לא, להפך, זה הקצב הצמיחה ילך ויקטן. אבל בואו נעזוב את זה רגע. האם יכול להיות שזה באמת הציור הנכון? למה לא? לא יכול להיות. זה לא, יש לנו תכונות של פונקציית הייצור שמבטיחות שזה לא נכון, כמו שציירתי את זה. מה קורה בגבול? מה זה השיפוע של הדבר הזה? מה השיפוע של העקומה הזאת? בכל נקודה. מה השיפוע פה? זה מה? לא גדל קטן, מה זה? רמז, זה קשור לתפוקה שולית וקשור לשיעור החיסכון. מה השיפוע של הדבר הזה? זה התפוקה השולית, נכון? עכשיו אני מסתכל על הפונקציה FK. מה השיפוע של FK? הנגזרת או התפוקה השולית של ההון. מה השיפוע של הפונקציה הזאת? התפוקה השולית כפול שיעור החיסכון. אוקיי? התפוקה השולית כפול שיעור החיסכון. מה אנחנו יודעים קורה לתפוקה השולית? למה היא שואפת? לאפס. אז השיפוע של הדבר הזה שואף ל-S כפול 0, שזה גם 0. אוקיי? לאן השיפוע של הדבר הזה שואף? הוא קבוע. הוא קבוע. השיפוע קבוע. נכון? הביטוי שואף לאינסוף, זה לא עוזר לנו, גם זה שואף לאינסוף. השיפוע פה קבוע וחיובי, השיפוע פה שואף לאפס, ולכן בהכרח שתי העקומות האלו נפגשות. אוקיי, אז זה לא יכול להיות ציור כזה. בסדר, אבל יכול להיות אולי משהו אחר. מה עם ציור כזה? SFK, וזה דלטה K, הוא בכלל מעל. האם זה יכול להיות? מה הנחנו על התפוקה השולית של ההון? אוקיי, אז פה צריך בעצם, יכול להיות שלא הנחנו את זה בצורה פורמלית אף פעם, אבל אם ניקח פונקציית ייצור מסוג קוב דאגלס, מה קורה לתפוקה השולית של ההון שמלאי ההון שואף לאפס? הולך לאינסוף. אוקיי, פונקציית ייצור מסוג קוב דאגלס, y שווה a, k, alpha, ולכן f tag, הנגזרת שווה אלפא A, K, אלפא מינוס 1, חזקה שלילית, כאשר K שואף לאפס, הדבר הזה שואף לאינסוף.
אנחנו מניחים שהשיפוע פה הוא מספיק גדול כדי שהעקומה הזאת תהיה מעל העקומה הזאת לפחות קרוב לראשית הצירים. זאת תכונה של פונקציית הייצור. אז גם זה לא יכול להיות. האם יכול להיות, אז הן בהכרח נפגשות. האם יכול להיות שהן ייפגשו יותר מפעם אחת? חוץ מהאפס כמובן. למה לא? כי הפונקציה היא כאורה. כדי שהעקומה SFK תחצה את N, את N פלוס דלטה K יותר מפעם אחת, אז היא צריכה להיות קצת כמורה, היא צריכה לזגזג. מאחר והיא לא יכולה לזגזג, כי עקומה כאורה ממש, הרי שהן נפגשות למעט באפס רק עוד פעם אחת. אז אנחנו רואים אם כן שיש לנו קיום של שיווי משקל, שיווי המשקל הזה של הטווח הארוך הוא יחיד, ובנוסף הוא יציב. הוא יציב משום שאם אנחנו סוטים ממנו, הרי החיצים מראים לנו שנחזור. בסדר? שיווי משקל הוא לא תמיד יציב. שיווי משקל יכול להיות גם לא יציב, אבל זה לא המקרה. בעצם הוא כן רלוונטי לגבינו. הנה, תראו. הנה הר, והנה מכונית עומדת בראש ההר. בסדר? אם היא בדיוק, הצלחתי למקם אותה בדיוק בדיוק בפסגה, זה שיווי משקל, נכון? אבל האם הוא יציב? הוא לא יציב, כי תזוזה הכי קטנה, ימינה או שמאלה, והמכונית ממשיכה לעמק. לעומת זאת, מכונית בעמק, בשיווי משקל יציב. מדוע? ניתן למכונית דחיפה, היא תעלה, תרד, ובסוף תחזור. אוקיי? אז זה שני שיוויי משקל, אבל זה לא יציב, זה כן יציב. שיווי המשקל הזה יציב. מה לגבי שיווי המשקל באפס? הוא לא יציב, כי סטייה הכי קטנה, אנחנו נכנסים לתחום שבו ההשקעה חיובית כבר, ההשקעה הנקייה חיובית. כן. כן, אם יש לנו, ההסבר הוא לא הוכחה פורמלית, אבל אם יש לך קו ישר, והעקומה שיוצאת מראשית הצירים, גם הקו הישר יוצא מראשית הצירים, והעקומה הזאת היא כאורה ממש, אז היא לא יכולה לחצות יותר מפעם אחת. פשוט תנסי לצייר קו שיחצה יותר מפעם אחת, הוא יצטרך להיות כמור בקטע מסוים. אוקיי? מאחר והעקומה הזאת לא יכולה להיות כמורה, הרי שהיא חוצה רק פעם אחת. כן. כי אנחנו מניחים שכאשר בגבול לים F טאג K, כאשר K שואף לאפס, שווה מספר גדול. בקופ דאגלס זה אין סוף. אנחנו מניחים שהתפוקה השולית של ההון, עבור רמות ההון המאוד נמוכות, ש-K שואף לאפס, שואף למספר מאוד גבוה, בפרט לדוגמה אין סוף. ואין סוף גדול מ-N ועוד דלתא. כל מה שאנחנו צריכים, שהמספר הזה יהיה גדול מ-N ועוד דלתא. זה הכל. יש לנו פה שתי עקומות, אחת יוצאת מראשית הצירים בשיפוע N ועוד דלתא. השנייה יוצאת מראשית הצירים בשיפוע F טאג K כפול S. אני אוסיף פה S, זה לא ישנה. אינסוף כפול S עדיין אינסוף. או מספר מאוד גדול כפול S הוא עדיין מספיק גדול, כדי שהשיפוע פה יהיה גדול מהשיפוע כאן. פשוט זאת הנחה על התכונות של פונקציית הייצור. נכון מאוד, נכון מאוד. השיפוע זה התפוקה השולית של ההון, MPK בעברית. כן. לא, לא, היא כן יציבה. אל תקחי את המשל בצורה כזאת, מההר לעקומה הזאת. כי פה, תסתכלי, הניתוח הוא, זה לא המכונית שעומדת למעלה, אלא הניתוח הוא שאם ההשקעה גדולה מהפחת, אז התנועה היא לכיוון הזה. אם ההשקעה נמוכה מהפחת, התנועה היא לכיוון הזה. אז התחלת בשיווי המשקל, נתתי לכלכלה דחיפה קטנה. למשל, מה יכול להזיז את הכלכלה? איזשהו שוק, מייצרים פתאום יותר תמותה של אנשים, דברים מהסוג הזה. כל מיני דברים יכולים, דברים טובים שיכולים לשפר את המצב הכלכלי. זה או יותר הון או דרך המכנה. אוקיי, בצחוק, אל תצטטו אותי על זה, אם כי זה הכל מוקלט. אז הכלכלה תחזור.
כי אם יש לנו סטייה שדוחפת את הכלכלה מהמצב העמיד ימינה, הכלכלה נכנסת לתחום, לתחום שהפחת גדול מההשקעה, ואז התוצר, ההון נשחק. אוקיי? אותו הדבר, אם יש לנו שוק שמאלה, אנחנו נכנסים לתחום שההשקעה גדולה מהפחת וההון גדל. לכן זה יציב. אוקיי? שאלות נוסף, כן. כן, כן. ההנחה של המודל היא ששיעור הפחת קבוע. זה לא כמות הפחת, זה שיעור הפחת. אם יש לך הרבה הון, יש הרבה פחת, אבל היחס ביניהם הוא קבוע. אכן. פה אפשר באמת, לא הייתי בונה הרבה על שונות בפחת, אבל בהחלט אפשר לדבר על מה ההשלכות של ההנחות של המודל, על התוצאות. אם למשל הייתי מניח, שאלה פשוטה. יחסית. אם הייתי מניח ששיעור החיסכון הוא לא פרמטר קבוע, אלא משתנה. בפרט, ככל שהכלכלה יותר עשירה, שיעור החיסכון יותר גדול. האם הייתי יכול אז, כן, על ידי הגדלה מתמדת בשיעור החיסכון, לשנות את התוצאות של המודל בצורה איכותית, כך שהמשק כן יהיה בצמיחה בת קיימה? כן? אנחנו רואים פה תוצאה מאוד חזקה של המודל, כן? המודל הזה אומר שאין צמיחה לטווח ארוך ללא שיפורים טכנולוגיים. יש פה השלכות מאוד חשובות למודל הזה. אני רוצה לשאול, האם, לפני שנדבר עוד קצת על ההשלכות של המודל, האם, למשל, הייתי מרשה לשיעור החיסכון, היינו מניחים הנחה שמסבכת לנו את החיים, או אולי היא חשובה, ששיעור החיסכון הולך וגדל עם התוצר. האם הגדלה מתמדת של שיעור החיסכון הייתה יכולה לחלץ אותנו מהתוצאה הזאת שאין צמיחה במצב העמיד? שהמשק צומח עד נקודה מסוימת וזהו. לא, למה לא? מה? נכון. או במילים אחרות, S לא יכול לצמוח מעבר ל-1. שיעור החיסכון חסום. אם S שווה 1, אז מה יקרה? אז העקומה FK ו-SFK תהיינה אותה עקומה. אבל גם FK בסוף פוגשת את N פלוס דלטה K. כלומר, יכולים לשחק עם שיעור החיסכון, ואז העקומה SFK יכולה להשתנות. אבל היא חסומה על ידי העקומה FK. העקומה SFK, לא חשוב איך שיעור החיסכון נקבע, ולא חשוב אם הוא קבוע או משתנה, העקומה SFK לא יכולה להיות מעל העקומה FK, והעקומה FK בסופו של דבר תפגוש את העקומה של הפחת, ולכן אי אפשר לקבל צמיחה לאינסוף, אוקיי? לכן שוב, לגבי השאלה שהועלתה בהתחלה, לגבי החשיבות של ההנחות, כן, ההנחה ששיעור החיסכון הוא קבוע היא הנחה שהיא לא מציאותית, אבל היא לא חשובה לתוצאות, כי אני את התוצאה של מצב עמיד ללא צמיחה במודל, לא יכול להיפטר גם אם אני אשחק עם ה-S, אוקיי? אותו הדבר אגב לגבי גודל האוכלוסייה. נניח שככל שהכלכלה יותר גדולה, קצב גידול האוכלוסייה הולך ופוחת, אבל אנחנו שומרים על N ועוד דלטה חיובי. זה כל מה שאנחנו דורשים. אז העקומה הזאת כבר לא תהיה ליניארית. אבל כל עוד יש לו שיפוע חיובי, בסוף תפגוש את העקומה הזאת, ואי אפשר לקבל צמיחה בת קיימה. בסדר? בואו אחרי הפסח. אנחנו לא נפגשים שבוע הבא, נדמה לי, אז נחזור למודל אחרי פסח.